שלום לכולם, כאן מאור מטריפל מרס, מה שלומכם? בסרטון וידאו הזה אני הולך לדבר איתכם על איך להוריד את התוסף החכם של טריפל מרס ואיך בעצם להשתמש בו ולהוציא ממנו את המיטב. אז הגרסה הראשונה ששחררנו לכם היא גרסה מאוד מאוד נקרא לזה נאיבית לעומת מה שאנחנו הולכים לשחרר בתקופה הקרובה. למעשה התוסף שלנו הוא כל כך חכם שהוא יעזור לכם די בצורה כלילה לעשות מחקר שוק מאוד מהיר ולעשות עוד כל מיני דברים חכמים. אבל בואו, לפני שבכלל אנחנו צוללים פנימה למה בעצם אפשר לעשות, בואו נדבר על איך מורידים אותו בכלל. אז השלב הראשון, אנחנו כמובן פותחים את הגוגל קרום שלנו ולוחצים, לחלק מכם זה יופיע בצד ימין, לחלק זה יופיע בצד שמאל, אז אתם לוחצים בעצם על שלוש הנקודות האלו ולוחצים פה על More Tools ו-Extensions. אז בצורה מאוד מאוד פשוטה הגענו אל העמוד הזה, פה אנחנו יכולים לראות את התוספים שמותקנים לנו במידה ומותקנים תוספים כאלו, ולחיצה על ההמבורגר, על השלוש קווים האלה שאתם רואים פה, יפתח לכם פה את החלונית ויאפשר לכם ללחוץ כאן על Open Chrome Web Store. אז פתחנו לנו את הווב סטור של גוגל, ואנחנו יכולים לחפש לנו כל דבר שאנחנו רק רוצים. יש פה בעצם את כל התוספים, חלקם חינם, חלקם בתשלום וכן הלאה. אז אני רושם לי פה טריפל מרס בחיפוש. סליחה. טריפל מרס. ואנחנו נלחץ על החיפוש ומיד בעצם קיבלנו תוצאה של טריפל מרס אקספלורר. אז כמו שאתם יודעים, שחררנו אותו ממש רק לאחרונה, בקשה אישית לי מכם, למי שבעצם הוריד את התוסף ונהנה ממנו, אז כמובן גם לדרג אותנו פה עם הכוכבים. אנחנו נורא רוצים לדעת שאנחנו עושים עבודה טובה, או אולי איפה אנחנו יכולים להשתפר, אז אנא מכם, למי שבעצם הוריד את התוסף, גם תנו לנו כבר דירוג על הדרך. אז לחיצה מהירה על Add to Chrome, בעצם יגיד לנו שאנחנו הולכים להתקין את התוסף, אני לוחץ פה על Add Extension, ובצורה מאוד פשוטה התקנתי לי את התוסף. אתם רואים את החללית החמודה הזאת שנקראת Triple Mass Explorer, עכשיו היא כבר מופיעה לי בדף הזה כאן. אז איך משתמשים? הדבר הראשון שאני עושה, אני יכול לגשת לעמוד באמזון, ואני יכול לחפש לי כל קטגוריה, כל מגוון מוצרים שאני רק רוצה, והדוגמה שאני תמיד אוהב לעשות זה לחפש כובעים, דוגמה אומנם מאוד גנרית אבל מאוד יעילה, אז אני מחפש לי פה כובעים וקיבלנו פה באמת המון המון תוצאות. אז בדרך כלל מוכר שהוא קצת יותר מיומן ומשופשף, הדבר הראשון שהוא עושה הוא מסנן לו את כל מוצרי הפריים. אז זה היה הסינון הראשון שבעצם הכנסנו, ומיד אחרי יכול להיות שאולי אני ארצה לסנן לי גם תת קטגוריה, או אולי קצת average customer review, אולי גם אני ארצה לסנן לפי ברנדים אם אני רק רוצה חדש, משומש, אמנם קצת פחות שימושי בגלל שכבר סיננו לנו את כל מוצרי הפריים, ובעצם אחרי שאספתי לי את המוצרים ואולי גם סידרתי אותם בצורה קצת שונה, אני יכול לפתוח את התוסף ו ללחוץ כאן על Get IDs. שימו לב, פעולת התוסף קורית כמעט באופן מיידי. בתוך שנייה אספנו את כל ה-48 תוצאות שהיו כאן בעמוד. ולא רק זה, אני גם יכול לראות בעצם את מה בעצם אספתי, וגם אפילו ללחוץ ולהיכנס לפריט הבודד ולראות בדיוק מה נאסף. אז די קל להשתמש בתוסף כמו שאתם רואים, ודי קל לאסוף את כל המידע. ולא רק זה, אני יכול גם להמשיך ולדלג לי פה בין עמודים, ובוא נרד רגע עד למטה, קצת איתי אבל לא נורא, אני כמובן עובד עם מחשב ענן, אז זה לוקח לזה לפעמים קצת זמן, לחיצה בעצם על העמוד הבא, תעביר אותי כבר לתוצאות של העמוד הבא, ואז אם אני שוב פעם אפתח את ה טריפל מרס אקספלורר, אני יכול ללחוץ פה על Get IDs, והנה שוב אספתי עוד תוצאות, אז אתם רואים עכשיו יש לי כבר 96 תוצאות של הכובעים האלה שחיפשתי,
ואני יכול לחפש. דרך אגב, אם משהו מהם לא מעניין אותי או אולי אני לא רוצה אותו, אז אני יכול ללחוץ פה גם על ה-X ולהעלים אותו, הוא פשוט ירד מהרשימה שלנו. אז אני עושה את זה, זה טיפה עובד לי לאט במחשב ענן, אבל כמובן זה יקרה. עוד דבר שאני יכול לעשות בצורה די פשוטה, אני יכול ללחוץ פה על Export to CSV, ובאופן מיידי יורד לי קובץ CSV שמכיל בעצם את כל האסינים האלה שאנחנו רואים כאן. ועוד דבר שאני יכול לעשות, וכמובן זה הדבר המומלץ, אני יכול ללחוץ פה בעצם על Copy, ואז כשאני נכנס כבר לטריפל מרס למערכת, אז בואו נלך למערכת שלנו, ואנחנו נלך ל-Discover and List, המקום שממנו בעצם אנחנו מבצעים את החיפושים. אני יכול ללחוץ פה כבר על Express Discovery, ובצורה פשוטה ללחוץ פה על Ctrl-V, ולהדביק בעצם את כל האסינים שברגע זה רק אספנו. אז בצורה הזאת אני יכול לבצע חיפוש, ואני לא הולך בסרטון זה להתייחס לאופן החיפוש, אני כמובן ארחיב בסרטונים אחרים, אבל מה שבאמת מעניין לכם להכיר או לדעת, זה מה בעצם אנחנו מתכננים עבור התוסף הזה. אז תנו לי לתת לכם כמה טיפים קטנים לגבי דברים שאנחנו מתכננים. קודם כל, לכל פריט באמזון יש כמובן דירוג. הדירוג הזה עוזר לנו להבין האם הפריט הזה הוא פופולרי, לא פופולרי, חשוב, לא חשוב, איפה הוא ממוקם, יש קופון, אין קופון וכן הלאה. כמו למשל, הפריט הזה לדוגמה הוא פריט שמכיל 5% קופון, בנוסף יש לו מחיר ומיקום מסוימים, שאולי אני רוצה לאסוף את המידע הזה כי זה חשוב לי, ובוא נראה אפילו גם את הדירוג שלנו. אז אם אני אסתכל על הרנק, אני אעשה חיפוש ברשותכם, אני לוחץ פה על Ctrl F ואני רושם פה רנק, אז אני יכול לראות בעצם איפה זה ממוקם בקטגוריה שבה זה נמצא, ואני יכול גם לראות את ה-Customer Reviews, אני יכול לקרוא, ללמוד, להבין קצת יותר מידע. אז גם את הדברים האלה אנחנו הולכים להביא לכם בתוסף בגרסאות הקרובות, אז אני ממליץ לכולם, לכל מי שעדיין עוד לא הוריד את התוסף ועוד לא השתמש, אז כמובן להתחיל לעבוד עם התוסף, להתרגל וללמוד את הפיצ'רים שלו. והדבר האחרון, כמו שאמרתי, זה לא לשכוח לדרג אותנו ולתת לנו קצת מוטיבציה להמשיך ולפתח לכם את התוסף. אז עד כאן בסרטון הזה על תוסף טריפל מרס, שאלות כמובן בפוסט בפייסבוק, ואני אשתדל לתת לכם כמה שיותר מענה. אז עד כאן מאור מטריפל מרס, בהצלחה לכולם.